הוראת לימיט מגבילה את הקנייה לשער מקסימלי, או מגבילה את המחירה לשער מינימלי. לצורך הדוגמה נשדר הוראת קנייה. נבחר את המניה בשדה החיפוש, ונפתח את חלונית המסחר בלחיצה על קנייה. כאן נוכל לבחור את סוג ההוראה. נבחר LMT, כלומר לימיט. כדאי לדעת, בבורסה הישראלית קיים גודל הוראה מינימלי. משקיע שרוצה לקנות או למכור מניה בזמן המסחר הרציף, צריך לשדר פקודה עם ערך מינימלי שהוגדר על ידי הבורסה. מערכת המסחר תציג את כמות המניות המינימלית הניתנת לשידור בשדה כמות. אז קדימה, נקיש את כמות המניות הרצויה, או לחלופין, את שווי ההוראה בשקלים, והמערכת תחשב לבד את כמות המניות המתקבלת בשווי זה. עכשיו נקיש את מחיר הלימיט שלנו. זה המחיר שנהיה מוכנים לשלם בעבור המניה. במידה שנרצה לשדר הוראה מתמשכת, נשתמש בהוראה מסוג GTC, ושם נגדיר את תאריך הסיום.